שלום, ערב שבת, מסכת יבמות, דף פ"ב. אנחנו עוסקים במחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. כזכור, רבי יוחנן אמר שמאכיל, אנדרוגינוס מאכיל גם לחזה ושוק, וריש לקיש אמר שמאכיל רק בתרומה דרבנן, ובזמן הזה תרומה מדרבנן. הגמרא מנסה לברר, האומנם רבי יוחנן סובר שתרומה בזמן הזה דאורייתא, כי זה בעצם המשמעות של דברי הגמרא. והגמרא מביאה ברייתא שממנה רואים שאנחנו תולים, שאם יש לנו שתי קופות, אחת של חולין ואחת של תרומה, והתערבבו, אנחנו אומרים שקופה של חולין נפלה לקופה של חולין, וקופה של תרומה לקופה של תרומה, ורבי יוחנן אמר אפילו שלא, שאין רוב, אין ביטול ברוב, בכל אופן אני אומר, שאני מניח שהחולין נפלו לחולין והתרומה נפלה לתרומה. ולכאורה הסברה כזאת אומרים רק בדרבנן, ולא בדאורייתא. אומרת הגמרא, נכון, אבל הברייתא הזאת היא הליבה דרבנן. ואני סובר כמו רבי יוסי, שבברייתא של רבי יוסי, כלומר, קודם כל המשנה מדברת על היבה דרבי יוסי, ורבי יוסי הוא זה שאומר בסדר עולם, שאשר ירשו אבותיך וירשתה, למה צריך פעמיים לכפול את המילה ירושה? אלא ירושה ראשונה וירושה שנייה יש להם, יש להם, שלישית אין להם. מה זאת אומרת שלישית אין להם? שאחרי קדושה שנייה לא יהיה יותר צורך לקדש פעם שלישית, דהיינו שקדושה שנייה קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, וכשאני אמרתי את דבריי, אמרתי את דבריי בדעת רבי יוסי, ורבי יוסי סובר שתרומה בזמן הזה דאורייתא. אז כמובן, זאת שאלה מעניינת. האם מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן היא בדעת רבי יוחנן, בדעת רבי יוסי, או שהיא מחלוקת כללית, מה הם סוברים? לכאורה מדברי הגמרא, זה ברור הרי שהמשנה מדברת על רבי יוסי, והיא לא דיברה על איבא דתנאים אחרים. לכן השאלה, ברור שלדעת רבנן זה דרבנן. גם רבי יוחנן מודה בזה. כל פנים, לא ברורה אם כן, מה עמדתו האישית של רבי יוחנן. האם רבי יוחנן אמר את דבריו בדעת רבי יוסי, או שזה גם מה שהוא סובר? הלכה למעשה, האם תרומה בזמן הזה דאורייתא דרבנן מחלוקת גדולה בראשונים? הרי יש לנו כלל שרבי יוחנן, וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן, ורבי יוחנן סובר בפשטות שתרומה דאורייתא בזמן הזה. הרמב״ם באמת פסק שתרומה בזמן הזה מדרבנן, אבל הרייבד הקשה עליו. הרי ודקשה עליו, הרי אנחנו פוסקים כרבי יוסי, ורבי יוחנן סובר בדעת רבי יוסי שתרומה בזמן הזה דאורייתא, ולכן ההיגיון אומר שתרומה בזמן הזה יהיה דאורייתא, ככה יוצא מדברי הרי וד. אז זאת נקודה ראשונה שהיא מאוד מעניינת, איך לבאר אותה, האם אכן זה הדין. האיום הראשונים שרצו להוכיח שאכן הרמב״ם צודק להלכה, מכיוון שכולם הביאו את הברייתא של קופה, שתי קופות שנפלו לשתי קופות, ושם זה ודאי שהברייתא הזאת סוברת שתרומה בזמן הזה דרבנן, אז מכיוון שהברייתא הזאת נפסקה להלכה, אז לכן פוסקים כרבנן. נקודה נוספת מרתקת, היא קשורה ממש ליום ירושלים, היא קשורה לשאלה, מה שכתוב כאן בסדר עולם. ירושה ראשונה ושנייה יש להם, ושלישית אין להם. הפשט הפשוט הוא שהירושה הראשונה זה כיבוש יהושע, הכיבוש השני הוא ירושת עזרא, כשגלו לבבל בטלה קדושה ראשונה, אבל הקדושה השנייה לא תתבטל. זה הפירוש הפשוט, ולכן אין יותר צורך לקדש. רבנו חננאל הביא פירוש אחר, מדהים, שירושה ראשונה היא קדושת אברהם, יצחק ויעקב, והקדושה השנייה היא ירושת יהושע, ושוב לא בטלה הקדושה, כלומר שאפילו קדושה ראשונה לא בטלה. מעניין אותי, יש איזה מסורת שהרב הרצוג תמיד היה אומר
שיש חורבן ראשון וחורבן שני, ואין חורבן שלישי. ואני לא זוכר, אני מניח שזה בנוי על איזה מדרש. ותמיד הייתי תוהה, האם זה לא גם קשור לדבר הזה. שירושה ראשונה וירושה שנייה יש להם. אבל ירושה שלישית לא יצטרכו. זאת אומרת, לגלות פעם שלישית, הם כבר לא יצטרכו. שלום שלום ושבת שלום.